שני חיי שרה. רש"י אומר, שני חיי שרה, כולם שווים לטובה. כולם שווים לטובה. למה אמר שני חיי שרה, כולם שווים לטובה? אומר הגאון רבי עקיבא איגר, אברהם אבינו חי 175 שנה. הרמב״ם מביא שאברהם אבינו בן 48 הכיר את בוראו. יש שם מחלוקת בין הרמב״ם לראב"ד, ככה הרמב״ם כתב. בן 48 הכיר את בוראו, אז שם מעירים שמדרש שבן 3 הכיר אברהם את בוראו. שאלי קטן אמרו לי בן 3. נכון. ככה מעירים שם על הרמב״ם, אבל הרמב״ם כתב בן 48 הכיר אברהם את בוראו. בן 48 בדורות אז, שהמשנה אומרת שכולם היו עובדים עבודה זרה, והיו מכעיסים ובאים עד שבא אברהם, אז גם בן 48 זה הישג גדול, שיקיר מישהו את בוראו, לא הייתה מציאות כזאת שמישהו יכיר את בוראו. גם השם לא היה לו בעבר. איך? שם בעבר. השם היו ביחס לכל העולם, שני אנשים ביחס לכל העולם. לך תכיר אותם, תמצא אותם. כמו שיש, תגיד עכשיו, יש מישהו נמצא לא בסוף העולם, מישהו נמצא בקצה השני של המדינה, בצפון. לא מכיר אותו, לא יודע מי זה בכלל, לא שמעתי עליו. היום, עם כל הטכנולוגיה שיש, אני לא מכיר את האנשים שנמצאים שם. אז, בימים ההם, מי שמע, מי ידע, מי ראה. זאת אומרת, הוא חקר ועד שהגמרא אומרת שהיו כליותיו יועצות אותו תורה. אברהם היה מעיין המתגבר, הוא מעצמו השיג את הכל. מסכת עבודה זרה של אברהם אבינו, 400 פרקים. 400 פרקים למסכת עבודה זרה, אבל איך? מי לימד אותו את כל זה? הוא לבד השיג. מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? אז הוא כל רגע ורגע יושב וחושב. מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני עכשיו? איך אני אתנהג עכשיו? איך אני אתנהג עכשיו? עד שהוא רוצה לדעת משהו, אז הוא שואל את הכליות שלו, הכליות יועצות. טוב, מה אתם אומרות לי עכשיו? עכשיו מה לעשות? עכשיו מה לעשות? כליותיו יועצות אותו תורה. ככה אברהם אבינו. שרה לעומת זה, שרה נולדה בבית אצל הרן, אחרי שאברהם כבר הכיר את בוראו. אז אם כן, כששרה נולדה, אז היא הייתה בבית של הרן, היא כבר, אברהם היה מגייר את האנשים, כבר לקח את הרן, כבר לקח אותו איתו. אז אצל שרה לא היה את הפספוס הזה של כמה שנים, עד שהיא הכירה את בוראה. כי היא כבר קיבלה את השיעורי בית מאברהם, כי הייתה בבית של הרן. הוא 10 שנים. נכון, אתה צודק. לפי רבי עקיבא, הפער הוא 10 שנים. אתה צודק. לפי רבי עקיבא איגר זה קשה החשבון. אבל תשמע, רבי עקיבא איגר אומר כך. 175 שנה פחות, זה השנים שאברהם אבינו חי, פחות 48, זה 127. זה 127 שנים שאצל אברהם. אצל אברהם היה 127 שנים שהם היו נטו. אבל אצל שרה היה הכל נטו. היה 127 נטו. אז זה מה שרש"י אמר, כולם שווים לטובה. אבל הוא צודק בהערה שלו. הרי ההפרש בין אברהם לשרה זה רק 10 שנים. אז אברהם... לא לפי הרמב״ם. אז אם לא לפי אברהם, לא לפי הרמב״ם, אז אצל אברהם יש לך יותר שנים. אז טוב, אז לא נצא בחשבון מדויק של 127, כי זה לא יהיה 175 פחות 48, איכשהו. שרה ודאי שהייתה יותר מאשר אברהם בדבר הזה. שאצלה כולם שווים לטובה. אם היה 3 שנים שהכיר את בוראו, אז אין בעיה בכלל. אז כי הוא היה, כשהוא היה בן 13... כן, שהיה זה הגיוני. כשהוא היה בן 10, היא נולדה, ואז הוא כבר... נכון. טוב. לא, אבל החשבון הזה שאנחנו אומרים ש-175 פחות 48 זה 127. אז אצל אברהם היה 127. אבל מעבר לזה היה עוד 48 שנים שזה לא שווים לטובה. ואצל שרה כולם שווים לטובה. ורש"י אומר... בת 100 כבת 20 לחטא. מה בת 20 לא חטאה, שהרי אינה בת עונשים? אף בת 7 בלא חטא. ובת 20 כבת 7 ליופי. עכשיו כאן הבן עומד ושואל, מה אם אתה כבר אומר בת 20 כבת 7 ליופי, איפה היופי יותר? כשהיא בת 7 או בת 20? 7. בת 20? 7. בטח. איפה היופי יותר? 7. ככל שהיא גדלה.
ומתעדל הבשר, אז היופי שייך כשהיא בת 20 יותר ממה שהיא בת 7. ילדה בת 7, ילדה בת 7, אבל בת 20. פירוש אחד מה שברוך אומר. פירוש שני עכשיו תשמעו. בסדר. ברור מה זה. טוב, זה פירוש אחד. אני מניסיון אומר לך, יש נכדים ואני יודע מה שאני מדבר. פירוש שני, אנחנו כבר מדברים פה עכשיו, אנחנו אומרים, שרה הייתה נקראת עסקה, שהכל שכים ביופייה. זאת אומרת שהייתה יפה במיוחד, ושרה עסקה שהייתה שוחה ברוח הקודש. לכאורה זה שני פירושים, שני פירושים, זה פירוש וזה פירוש, ואין קשר בין הפירושים. אבל האמת היא, הגמרא אומרת שתלמידי החכמים, הגמרא מביאה במסכת הענית את המעשה עם בת הקיסר שראתה את רבי יהושע בן חנניה. רבי יהושע בן חנניה היה חכימא דיהודאי, היה חכם של היהודים. והיא ראתה אותו והוא לא היה נאה, לא היה יפה. אז היא אומרת לו, חוכמה מפוארה בכלי מכוער, איזה פרצוף יש לך? אז הוא אמר לה, תגידי לי, איפה אבא שלך שם את היין הכי המשובח? אז היא אמרה לו, שם אותו בחביות עץ, זה משתמר שם. אמר לה, למה הוא שם את זה שם? למה הוא לא שם את זה בכלי זהב? אבא שלך עשיר גדול, קיסר. הלכה, אמרה למשרתים פקודה, תעבירו את הכל לזה של הזהב. אחרי כמה ימים, הכל החמיץ, ויער איזה סירחון עלה שם. קרה, מה עציתם? אז אדוני, ככה הבת שלך אמרה. קרה לה, מה קרה לך? חלפה שום קולקל? מי אמר לך לעשות ככה? אבל זה רבי יהושע בן חנניה אמר לי, פה זה שנכנס פה, קרא לו, אמר לו, אדוני, זה מה שהיא אמרה, היא אומרת לי, חוכמה מפוארה בכלי מכוער. גם אני אמרתי לה, יין טעים בכלי מכוער, תשימו אותו בכלי זהב. זה מתכוון להגיד, מישהו חכם, אז זה לא גם חכם וגם יפה. החוכמה זה טוב שתהיה בכלי מכוער. אז שואלת הגמרא, אבל הרי אנחנו ראינו שיש הרבה אנשים שהם חכמים, והם גם יפים. אומרת הגמרא, גמירה, ברור לנו שאם היו פחות יפים, היו חכמים יותר. נכון, זה לא סותר, יכול להיות שיהיה גם חכם וגם נאה. אבל אם היה פחות נאה, החוכמה שלו הייתה גדולה יותר. יוסף היה גם יפה וגם חכם. שרה אימנו, אצל שרה... אם הוא היה יפה, יפה, הוא היה יותר חכם. לא, הגמרא אומרת לא. אם היה פחות יפה, היה חכם יותר. בטח. כמו ששרה, אם הייתה יפה. או, אז איך אצל שרה אימנו? אז אם היה יותר יפה, אצל שרה, אצל שרה אתה רואה... יפה או חכם. טוב, רבותיי, אנחנו אחר כך נתמודד עם השאלות האלו. אצל שרה אימנו אנחנו רואים שהתורה משבחת אותה ביופי. התורה, רש"י אומר, כבת שבע על היופי, ולמה נקראת שמה עסקה? מצד אחד אתה אומר שהכל שכים ביופייה, אחר כך אתה אומר שהיא שוחה ברוח הקודש, צופה ברוח הקודש. הפירוש אצל שרה אימנו לא שיחק לה היופי כלום. כמו שבת שבע היא עדיין לא נפתחו לה העיניים, והיא לא מבינה את המשמעות של היופי. בת 20 כבר גדלה, נפתחו לה העיניים, היא מבינה. בת שבע היא פספוסה עדיין קטנה. שרה אימנו גם כשהייתה גדולה, והכל היו שכים ביופייה, היא בשבילה זה שום דבר, זה סך הכל חתיכת אור כזאת דקה, שאם תקלף אותה אף אחד לא ירצה להסתכל עליה, כי זה יהיה מאוס בעיניהם. יהיה לה ככה איזה מוגלה, איזה פצע, אז אף אחד לא, אז היא הבינה את זה. מי שהגיע לסיים העלות ביופי, שהוא אחד מארבע האנשים היפות שבעולם, ואף על פיך, הכל שכים ביופייה, ואותה זה לא מעניין, אותה מעניין רק שתהיה בליחת, אז היא יכולה בסופו של דבר שתהיה גם כן, שתהיה שוחה ברוח הקודש. זה הבא התליה, מי שלא מעניין אותו היופי, אז מעניין אותו החוכמה, המושכלות, הרוחניות, וזה מה שאצל שרה אימנו, זה מה שהיה אצל שרה אימנו. טוב. והיו חיי שרה 120 שנה ו7 שנים. כתוב במדרש, יודע השם ימי תמימים. הדאוד הכתיב, יודע השם ימי תמימים. אומר הגאון מרי אסד, רבי יהודה אסד, מגדולי רבני הונגריה. רש"י מביא בסוף הפרשה הקודמת, ויהי אחר הדברים האלה. אומר רש"י, מה זה אחר הדברים האלה? איזה דברים? זה היה פרשת העקדה, שהקדוש ברוך הוא ניסה את אברהם, אמר לו, קח נא את בנך. יש מרבותינו אומרים, אחר דבריו של שטן, שהיה מקטרג ואומר, מכל סעודה שעשה אברהם, לא הקריב לפניך פר אחד או איל אחד, איך זה? עשה סעודה כזאת גדולה, ויעש אברהם משתה גדול.
אמר לו, כלום עשה אלא בשביל בנו. אילו הייתי אומר לו, זבח אותו לפניי, לא היה מעכב. אז השטן בא לקטרג, אחרי שאברהם עשה את הסעודה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, גם אם הייתי אומר לו, תשחט את יצחק, הוא היה שוחט. פירוש שני, יש אומרים, אחר הדבריו של ישמעאל, ישמעאל היה מתפאר על יצחק, אני הייתי בן 13 שנה, עשו לי ברית מילה ולא התנגדתי, אתה היית צוציק בן 8 ימים, מה דרך הוא בכלל להתנגד? תפסו אותך כמו איזה כבש, עשו לך, אתה לא יכול לעשות כלום, בוא נראה אותך שתהיה בן 13. אמר לו יצחק, אתה נתת עבר אחד, אני גם אם היו אומרים לי, כל הרמח איברים ושסה גידים הייתי נותן. שמע הקדוש ברוך הוא אמר, כהנה את בנך את יחידך, בוא נראה, אחר הדברים האלה, אחרי הדיבור הזה שיצחק אמר, בוא נתפוס, נראה אם אתה באמת מתכוון ברצינות או שסתם. טוב, שואל רבי יהודה אסר. זה עושה את זה קצת מבחן ליצחק ולא לאברהם. טוב, אבל גם, האלוקים ניסה את אברהם, שואל, זה כאילו תפס אותו. אבל אחרי הכל זה ניסיון לאברהם, כי הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, כי ביצחק יקרא לך זרע. אז אברהם היה יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, אבל יש לך, מה אתה תופס אותו על המילה? אבל זה חשבון שלך איתו, אבל מה איתי? אתה אומר לי, תשחט אותו, אבל הבטחת לי כי ביצחק. טוב, שואל רבי יהודה אסד, אבל רגע, אני לא מבין. זה לא משנה, בין לפי הפירוש הזה שאחרי דבריו של השטן, או אחר דבריו של יצחק, כמה שנים עבר מאז? יצחק היה בן 37 במעשה העקדה. זה היה ביום יגמל את יצחק. כמה זה ביום יגמל את יצחק? שנהיה בן שנתיים, שהפסיק לינק? מ-35 שנה עברו מאז. או תוסיף עוד כמה שנים שהוא קצת גדל והתווכח עם ישמעאל, וישמעאל אמר לו, אני צדיק יותר ממך, אני נתתי את זה. טוב, נו נגיד היה בגיל 10, עברו 27 שנה מאז. מה נזכרת עכשיו? והיא אחר הדברים האלה, כאילו הקדוש ברוך הוא שמר את זה בפקם, את הדיבור הזה, אבל לא ב... 27 שנה הוא יושב ושומר. הגיע הזמן, פתח, אדוני, יש פה שטר שצריך לפרוע אותו. והאלוקים ניסה את אברהם. מה הוא חיכה עד עכשיו? אז הוא אומר, תראה רש"י בתחילת הפרשה, שכתוב, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. אומר רש"י, נשמחה מיתה צרה לעקדת יצחק, לפי שעל ידי בשורת העקדה, שנזדמן בנה לשחיטה, וכמעט שלא נשחט, פרחה נשמתה ממנה ומתה. זאת אומרת ששרה פרחה נשמתה בגלל מעשה העקדה, והקדוש ברוך הוא ידע שבגלל מעשה העקדה תפרח נשמתה. אם הקדוש ברוך הוא היה עושה את מעשה העקדה הזה לפני 27 שנה, אז לפני 27 שנה כבר אז נשמתה הייתה פורחת, והקדוש ברוך הוא יודע ימי תמימים, הוא יודע שעדיין לא הגיע השנים, לא צריך לקחת אותה, אז הקדוש ברוך הוא חיכה, רגע שרה, עדיין לא הגיע הזמן שלה להיפטר מן העולם. בוא נחכה, נמשוך, נמשוך, נמשוך. כשיגיע הזמן שלה שהיא צריכה להיפטר מן העולם, אז אני אגלגל את הדברים ואני אגיד, הנה, אחר הדברים האלה, נכון שעברו 30 שנה, עבר יותר אולי, 35 שנה, אבל עדיין הגיע הזמן של שרה עמנו. אצל הקדוש ברוך הוא, הכל מחושב, הכל מתואם, מדוקדק, אין איזה פה עיגול פינות או פספוס ככה. לא עוד שאלה. אבל ככה, יודע השם אם אתם אימים, ולכן כתוב, ויהיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. למה הוא חוזר עוד הפעם ואומר, שני חיי שרה? אמרת כבר, ויהיו חיי שרה, אלא מה חשבת? שזה שני חיי מלאה, רחל? בא להגיד לך, זה השנים שהיא הייתה צריכה לחיות. 127 שנה היא הייתה צריכה לחיות, בין אם היה עקדה, בין אם לא היה עקדה. הקדוש ברוך הוא סיבב שהיא תיפטר מתוך דבר מצווה. אבל תדע לך, גם בלי קשר, גם אם לא היה עקדה, היא הייתה נפטרת בגיל 127. שני חיי שרה. לאדם שחושב תמיד בכיוון הזה ויודע, מה שהיה זה בגלל שהקדוש ברוך הוא ככה קצב. ואם הקדוש ברוך הוא סיבב שזה יבוא על ידי פלוני או אלמוני, אז גם אם זה לא, הרבה שלוחים למקום, הרבה דובים למקום, הרבה נמרים למקום, לא הרבה שלוחים שהוא יכול לעשות את הדברים שלו. אז הוא עשה את זה עכשיו מהכיוון מזה שממולך, עשה את זה מזה שבצד ימין או בצד שמאל, אבל מה שהיה צריך להיות, וזה אמת לאמיתה. סיפר לי אחי, יש ביפו, היה לפני כמה שנים, האדמור מביצ'קוב. הבן שלו היום ממשיך דרכו, אבל האדמור מביצ'קוב הוא הבן של האדמור מקרצ'ינף. מי שזוכר שנסענו פעם לציון ברחובות,
היורצייט שלו זה ביום היורצייט של האור החיים הקדוש, בתתווה ובתמוז. אז הוא היה הבן של האדמור מקרצ'ינף ברחובות, היה איש אלוקים קדוש, והוא היה רבא ביפו. יש את הרבא מקרצ'ינף ברחובות היום, ויש בקרית גת, אבל הוא היה אחד הבנים של האדמור הקודם, הוא היה ביפו. אז הוא סיפר לי, וזה הוא שמע ממש מקרוב, הוא היה מדי פעם הולך לנוסע אליו. אז הוא אמר לי שסיפר לו איזה יהודי, חסיד גור, לא חסיד של האדמור הזה, אבל שמתגורר בקרבת מקום, והיה מגיע מדי פעם לאדמור. החסיד הזה חיכה שנים רבות לילדים, ותמיד הוא היה בא לאדמור, והאדמור היה דוחה אותו ודוחה, והשם יעזור, והשם יעזור, והשם יעזור, עד שביום מן הימים כבר נחשפה וגם קלטה נפשו, והוא ביקש מאוד שהרבי יעתיר בישועה, הרבי אמר לו בסדר, והוא קיבל את הישועה והיא לפקודת השנה, והוא קיבל בן את המתנה של החיים שלו. אחרי 10 שנים, אשתו נפטרה. האמא של הילד, הרבי בא לנחם. האדמור בא לנחם, אמא עזבה ילד בגיל 10. אז האדמור אמר, תראה, אנחנו לא יודעים מחשבונות שמיים, אבל הוא נקצב לו מהשמיים, הוא צריך לקבל ילד אחד, ומהשמיים נקצב שהאימא תגדל את הילד 10 שנים, ואחרי 10 שנים היא תיפטר. אם הוא היה מקבל את הילד הזה לפני 25 שנה, אז כבר לפני 25 שנה היה נולד, 10 שנים האימא הייתה עם הילד, ואחרי זה היהודי היה מתאלמן בגיל כזה צעיר, ואז היה צריך להמשיך את כל החיים שלו. והקדוש ברוך הוא לא רצה, אז הקדוש ברוך הוא חיכה וחיכה וחיכה, הוא יקבל את הילד, ולבינתיים הוא יחיה עם אשתו, ולבינתיים יהיה להם את הבית, ולא השם ישמור. רק שהוא אומר, ריבונו של עולם, למה אתה לא שומע את התפילות שלי? אבל למה אני מתפלל? ולמה ולמה ולמה? הקדוש ברוך הוא יושב ושוחק, אדוני, אני מכין לך את הישועה, אני מבשל לך עכשיו את הצ'ונט, אי אפשר לאכול את זה כשזה לא מבושל, תחכה שבת בבוקר, תאכל, תראה עד כמה זה מבושל טוב, עכשיו תהנה מזה. אבל כשזה באמצע, שליש בישול, חצי בישול, לא תהנה מזה, זה לא טעים לך, זה לא טוב. וככה זה בכל דבר ודבר. כתוב, ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בכל. אברהם היה זקן בא בימים. כמה דברים יש, שהאדם כשהוא צעיר, אז הוא חושב, לא, זה לא היה טוב לי, זה לא היה טוב לי. אחר כך כשהוא מתבגר, עוברים 20 שנה, 30 שנה, פתאום הוא רואה, מתחברים לו כל מיני פאזלים, מתחברים לו כל מיני... עכשיו אני מבין, כן, זה היה טוב. אברהם אבינו היה זקן בא בימים. אחרי שהוא כבר זקן בא בימים, אז הוא מבין, והשם ברך את אברהם בכל. הוא מבין שהכל זה השם, זה הוויה, זה מידת הרחמים. עכשיו פתאום הכל טוב, פתאום הכל מסודר לי. וזה דבר שהאדם צריך לקחת אותו תמיד. שיוויתי השם לנגדי תמיד, תמיד שיש שיוויתי, שיוויתי זה מלשון שווה, תמיד תשווה, שהכל יהיה שווה, השם, י' כבר כאיזה מידת הרחמים, הכל זה מידת הרחמים, תמיד, תמיד הכל שווה, כולם שווים לטובה, מה שהיה, מה שיהיה, מה שעתיד להיות, אתה נמצא בידיים של מישהו שהוא תמיד רוצה להיטיב לך. אדם צריך אבל לדעת, הגמרא, המדרש אומר, רש"י מביא, יפה שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים. אליעזר עבד אברהם יושב ומתפלל להשם, והתורה העריכה הרבה בכל הניסיון, בכל המעשה הזה של אליעזר. שואל החפץ חיים, מה זה? יש הרבה הלכות שאנחנו לומדים אותן מאיתור של ה', הנה ראינו, מאחת, מהנה, מם, אם כתוב מם או לא כתוב מם, וכאן התורה העריכה בסיפור כל כך ארוך, למה התורה העריכה? אומר החפץ חיים, יש אדם שהוא מסכן, לא יודע מאיפה יבוא השידוך שלו, אין לו ייחוס, אין לו כסף, הוא צולע, יש לו כל כך הרבה מעלות בלשון סגי נאור, הוא לא יודע מאיפה יבוא השידוך שלו. לעומתו, יש אדם שיש לו ייחוס, אבא שלו עשיר גדול, הוא בעצמו מסודר בעבודה, יש לו הכל. הוא לא דואג בכלל מאיפה יבוא השידוך, מה, יחטפו אותו. הוא רק יוציא את האף שלו לשוק של השידוכים, וכבר? מה? ותפסו 10 נשים בכנף בגזק. מה? רק תביא. מה? אני... הוא אומר אליעזר עבד אברהם, כשהוא בא ומחפש שידוך, למי הוא הולך לחפש שידוך? יצחק.
יש מישהו צדיק בעולם יותר מאשר יצחק? יצחק איך שם את עצמו על גבי המזבח? למדנו בגמרא במסכת שבת. מה זה עקודים? איך עקד את יצחק? תפס לו את היד שלו, קשר לו אותה ברגל, לאחורה, ככה, בגיל 37. ויצחק עוד אומר לאבא שלו, אבא, לשם ייחוד, תקשור חזק. יש מישהו צדיק יותר מאשר יצחק? אברהם נתן ליצחק את הכל. נתן לו שטר דייטיקי. שטר, תראה להם שאת כל העושר שיש לי, אני נותן ליצחק. אז אליעזר עבד אברהם הולך עכשיו לחפש שידוך בשביל הבן אדם הכי צדיק בעולם, ובשביל בן אדם הכי עשיר, והשם ברך את אברהם בכל. היה לו עושר אגדי. אברהם כבד מאוד. ואליעזר עבד אברהם אומר, ריבונו של עולם, הקרנה לפניי היום, ועשה חסד. פה איזה מסכן הוא מתפלל, כאילו הוא הולך לחפש עכשיו לאיזה אחד שהוא מסכן, קטוע שתי רגליים, גידם בשתי ידיים, לא יכול ללכת, צריך לחפש לו שידוך. ככה הוא מתפלל, ועשה חסד, הנה אנוכי, והיה עלמה. נא, תעזור לי, אלוקי השמיים, תעשי איתי חסד. הוא אומר, זה הקדוש ברוך הוא רוצה, שאתה יהיה לך הכל, ואתה תגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אין לי כלום, אני כל שנייה לא יודע מה יהיה, מה תלד השנייה הבאה. איך אמר לי מישהו השבוע, אתה רוצה לספר בדיחה טובה לקדוש ברוך הוא? תגיד לו שיש לך תוכניות. זה בדיחה טובה. יש לך תוכניות. והוא יושב למעלה ומתכנן את התוכניות שלו וצוחק עליך. לך יש תוכניות? זה אליעזר עבד אברהם. אני ריבונו של עולם, אין לי שום כלום. לא העושר של אברהם, לא הצדקות של יצחק. רק אתה, תעשה חסד. הכל חסד ממך. נא תעשה חסד. והנה התפילה שלו התקבלה, רואים איך התפילה התקבלה, הנה קיבל את רבקה, האמא של עם ישראל, ממנה יצא יעקב, ממנה השושלת. כשאדם מתפלל, זה כוח של תפילה שאדם צריך לדעת. אדם מתפלל, הזכרתי פעם את הגמרא במסכת ראש השנה, שהגמרא אומרת, שניים עלו למיטה, שני חולים, שניהם נכנסים לחדר ניתוח, שניהם באותו מצב, זה מצב קשה וזה מצב קשה, שניהם מתפללים, זה יתפלל ונענה וזה יתפלל ולא נענה. שואלת הגמרא, למה זה יתפלל ונענה וזה יתפלל ולא נענה? אומרת הגמרא, זה יתפלל בכוונה וזה יתפלל שלא בכוונה. שואל רבי חיים שמואל לויץ, אני לא מבין, בן אדם נכנס במצב קשה לחדר ניתוח, שייך להגיד שהוא יתפלל שלא בכוונה? יש משהו אחר שעכשיו הוא מדמיין בראש? מה מעניין אותו חוץ מאשר התפילה שלו שהוא יהיה בריא? הוא אומר, אתה יודע מה זה כוונה? זה יתפלל ואמין בתפילה שלו, וזה יתפלל, אבל הוא לא מאמין. זה, המצב שלי קשה, גם התפילה שלי לא תעזור. זה יתפלל ונענה כי הוא האמין בתפילה שלו. אני מאמין, ריבונו של עולם, אני מאמין, אני מתפלל. ענות האוזן, הלא ישמע, ככה אנחנו אומרים. זה ששם לנו אוזניים, מה הוא לא שומע? הוא שם אוזניים למיליארדים של אנשים. הוא לא ישמע את התפילה שלי? היי, אבל הרי אני רואה שלפעמים הוא לא שומע. נראה לך שהוא לא שומע, הוא שומע וחצי. הקום סדר לך את זה, זה לא טוב מה שאתה מבקש עכשיו. תחכה קצת, תבין. זה שיביתי השם לנגדי. תשווה תמיד י' כבב כמידת הרחמים, תראה איך שהכל אחר כך מסתדר. שהכל שווה לטובה. וזה האמונה. מי הפיקח שבחיות? אומרים השועל פיקח שבחיות. אז למה אנחנו לא מברכים ברכה על השועל? אין ברכה על השועל. ברוך השם הנותן לשועל חוכמה. למי נותנים ברכה? לסחבי בינה. זה לא חוכמה שאתה רואה אור ותצא מהמאורה שלך ותלך תחפש לך טרף. בוא נראה אותך שאתה תרנגול, שיש חושך בחוץ ותבין עוד כמה שעות יהיה אור. זה החוכמה. החוכמה של הבן אדם זה גם כשהוא רואה חושך. תבין עוד כמה שעות יהיה אור. הקדוש ברוך הוא מכסה שמיים בעבים כי הוא מכין לארץ מטר. יש יום יפה, השמיים בהירים, חלומות הלילה ירד גשם. אין גשם כי השמיים בהירים. אבל יבוא יום חשוך, שמיים, שמיים יתקדרו, עכשיו יבוא גשם, המכסה שמיים בעבים, מכין לארץ מטר. הקדוש ברוך הוא לפעמים מכין לבן אדם ככה איזה שמיים עבים, ובן אדם חושב שהוא נכנס לאיזה מערבולת כזאת, הקדוש ברוך הוא מכין לך גשם, מכין לך מטר, ואתה אל תהיה שועל, תהיה שכבי, תבין, גם עכשיו שחושך, תשבח ותודה לקדוש ברוך הוא, ואז נחזה בעזרת השם, ושוב השם לציון ורחמים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צא הקדוש ברוך הוא